אז מה קורה אנשים נושים? היום אנחנו בקלאש רויאל. אז בואו נפתח את זה. קיבלתי את זה... טוב. 256 קוד. 12 ארצ'רס. 3 ברבריאנט. 3 ג'יינט. 26 גובלינים. 5 בומב טאוור. יש גובלין ברל. וויץ'! אומייגאד. אז מה קורה אנשים נואשים? אנחנו בפרק של קלאש רויאל עם רביד. שלום. רביט ביט. אז יאללה רביד. אנחנו עושים את אתגר הקומון. או שאנחנו עם דקים שהם רק קומון. אני בפקה ובזה. אין לי קלפים ממש טובים כי לא מזמן התחלתי. הוא פשוט ממש טוב. אם הוא היה מתחיל בזמן שלי, סביר להניח שהוא היה יותר טוב ממני. עוד פעם התחלתי לנסות לעשות לו כזה פושי פוש. הרסת לי את הכל, איזה חרא. אל תדאג, פשוט אני מספיק אליקסר, אל תדאג, מספיק זה. מעצבן. פשוט רצית את הקרוב, זה לך מספיק אליקסר. כן, בתכלס. חוץ מהברברים. כן. אני שמתי. בלבלים. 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 בומבר תאכל. בומבר תאכל. מה? לא, בומבר טוב על ברבריאנס, לא ידעת? אני שמתי את בומברים. לא, הרסת לי... לא הרסת לך, עוד לא. ספיר גובליין. ספיר גובליין. איזה מילה מוזרה זה גובליין. למרות שלא אומרים גובליין, אבל גובליין. גובלין, מה אתה, כאילו, גובלין, כאילו, מה, אתה ירוק מוזר? מה הקטע של גובלין? זה כאילו איש ירוק מוזר? רסת לי. אוי, למה שמתי את החצים ככה? נעשה גם את אתגר הרר אולי? אחרי זה נשנה הרכב ונעשה. לא נראה לי, אני אבדוק, נראה. יאללה. אני מוכן לכל דבר שתעשי. לא לזה, רגע. תאכל. מה יש לך, רוז? אוקיי, לא, אין לי רוז. יש לא לי. הייתי מוכן לכל דבר שתעשי. שיט. אני יודע לעשות התקפים עם הרכבים קלים. עשית לי התקף לב, לא התקף. עם ההתקפה שאני עושה, ותרוס לי אותה ואת החיים. עכשיו, ושם כמה שיותר דברים. בומבר. לא שמת לב ששמתי עליך בומבר? שמתי לב, אבל אין לי מה לעשות עם בומבר. יש לי מספיק להתקפה אדירה. אוקיי, בומבר. הצלחתי. סקלטונים. איזה חרא. מה שמוזר, נכון הורידו את הסקלטונים לשלוש. שיט. רבי, נכון הורידו את הסקלטונים לשלוש. סקלטונים. אז יש עכשיו זה, הסקלטון ארמי זה 21. 21? טוב, אז רגע. כן. יאללה, נחזור אליכם באתגר הרר. כנסנו. אוקיי, עכשיו אנחנו באתגר הרר. היה לנו את אתגר הקומון, עכשיו זה אתגר הרר. אוקיי, נעצור שנייה. יאללה. נשים פה ג'יינט. ג'יינט, אין לי מה לשים, זה די לא חוכמה. כמו שאתם זוכרים בסרטון שעשיתי על המג'יקל צ'סט, שזה יהיה בתחילת הסרטון, אז קיבלתי 3 ג'יינט, אז סיפרתי אותו. כי למה לא? ג'יינט זה תמיד טוב. למה כן? ג'יינט זה תמיד טוב. אוקיי, הרסת לי את הפאוור, כי לי יש דברים, כי אני חסר מזל, ולא קיבלתי שום דבר טוב.
אתה רוצה לשחק במוחלך? למה מלוכלך? אני משחק נקי. במוחלך, כמו שעכשיו אני משחק נקי מאוד. רגע, איך... אתה פשוט לא רוצה ללכלך ידיים. או... חשבתי ששמת ספירי בגובלין. מה? לא. לא, זה היה גובלין. עדיין. יאללה, אני מנסה לעשות התקפת ספלים. אתה רוצה ככה? לי אין רקט, לי יש פיירפל. עכשיו בזבזתי אותו. אוקיי. איזה כיף זה. למה להתעלל ביוני? נראה לי זה הפעם הראשונה שאני שם ג'יינט. לא בטוח. לא? במשחק הזה כן. היי, מה נראה לך? חיים? אתה יודע ש... טוב, אז אני לא רוצה... טל משתמש במלא ג'יינט. הוא דיבר על טל, דיברתי עליי. עכשיו שמעתי טל. אני רוצה לדבר על טל. טל זה... הכי טוב בקלאן שלנו. החש חושחש הנחש. ניצחת אותי רק 1-0. טוב, אז טוב, שזה הסרטון